1807 we sailed the open sea for glory, God, and gold of a Virginia Company. הרחק אי שם בהתנחלות קטנה בשומרון ויהודה התקיימה מסיבת אירוסין חגיגית ונחמדה. אורחים מכל קצוות הארץ הגיעו מיד, ואף אחד לא ידע שמשם דידי יבקש מדני את היד. דנוז, מה קורה? רציתי לבקש עזרה. מה קרה הפעם? זה קשור למסיבת אירוסין של מורן? כן, אני חייבת שתבוא איתי, אני לא רוצה להיות החילונית היחידה. יאללה, מגניב, למה לא? וואי, תודה ויוז. שיטוש, עוד פעם ליגוז הסתבכה עם היבלת. נו באמת, מה זה? נעים מאוד, דידי. אני חילוני, אל דגי. דני. נעים מאוד. רגע, את מקיסריה? הרגע עברתי, אבל במקור אני ממגשימים. מה זה מגשימים? עזוב, לא חשוב. רוצה להיות חבר שלי? באמת? דאגו, תחזירי את המצפן. זה בסדר. היי! טוב, נו, לא נורא, יש לי הרבה כאלה בקיסריה. אז מאיפה את מכירה את מורן? את מורן? אז ככה. לקבלת המפקדת, לקבלת הקמ"ד, לקבלת המפקד, 3278, לקבלת הקמ"ד, 2687, הוקשר! קמ"ד, איזה יופי. קינים. כן, חיה. יש לכם פה איזה במקרה בחורה מקיסריה? אין לנו פה אף אחד מקיסריה, חמוד שלי. כאן זה צמא מעצמה. אני בטוח, מורן אמרה לי שאני אוכל למצוא אותה כאן. אוקיי. התגנבות יחידים, אחד מדלג, צד תימני. שידוש. דני. דיד. אמרתי לך לא לבוא הנה, זה צמא סדירה, מסוכן פה, זה לא דובדבן. אני אוהב אותך, דניאל. דיד. דני, בוא נהיה טבעונים. ביניו, רוצה עוף? מה, הוא לא יודע שאנחנו טבעונים בבית?